הבאים לטקס מעבר מילדות להתבגרות של תלמידי שכבת נחל. בעבודה משותפת של בית הספר מעגלים עם התנועה ליהדות מתקדמת נבנתה עבור ילדי כיתות ו' תוכנית מיוחדת העוסקת במעבר מילדות להתבגרות. במשך מספר שבועות התבוננו ולמדנו יחד באופן משמעותי על עצמנו, על הציפיות שלנו לעתיד, על הדרך בה האחרים מתבוננים בנו, המתבגרים, וכן על טקסים בתרבות היהודית ובתרבויות אחרות. הטקס מאפשר לנו ליצוק תוכן ומשמעות במוכר ובשוטף, מאפשר לנו התחברות לשורשים, לקהילה ולסמליות שבהם. היום אנו מציינים את סיומו של התהליך שעברנו, בטקס משמעותי עבורנו כשכבה ועבור הבנות בפרט, שמציינות עם סיום בית הספר היסודי את גיל בת המצווה. טקסי בר מצווה ובת מצווה נקבעו בתרבות היהודית כציוני דרך המסמלים התבגרות וכניסה לעולם של מחויבות. בטרם נתחיל בטקס, ברצוננו להודות מעומק הלב לתנועה ליהדות מתקדמת, שהסכימה לארח אותנו בין כתליה, ולרב שי בלוססקי, שהיה פתוח לקבל את רצונותינו ובקשותינו המיוחדות. אז כפיים. והתזמון, ברשותך הרב שי, כדי שנהיה מוכנים לטקס, אני מזמינה את הבנים להגיש שי לבנות, ואת הבנות להגיש שי לבנים. אנחנו רוצים להתחיל בטקס, ולפני שאנחנו נתחיל, יש לי לומר לכם קודם כל ברוכים הבאים לקהילת אור חדש אשר בחיפה, קהילה של היהדות מתקדמת בישראל. בית הכנסת הזה הוקם, לצערי, מי שמממן את החזקתו זה לא מדינת ישראל, זה יהודים טובים שיושבים בתפוצה. גם הבניין נתרם על ידי משפחה אחת מארצות הברית, שעל שמה הבניין. הקהילה מונה סדר גודל של 120 משפחות כאן בחיפה, שמקיימות פעילות יהודית, ליברלית, שוויונית, בין גברים ונשים כאחד. הבנות שלכם הן לא היחידות שעולות כאן לתורה, אבל בכל בית ספר שזה קורה, או בכל משפחה, אז תמיד הבנים זזים בכיסא, כי הבנות עולות שנה אחת לפניהן. ואז הן אומרות, אז רק כדי להסביר, שמבחינת התפיסה היהודית להלכה הפשוטה, לא לפרשנות שנתנו יותר מאוחר,
האישה נבראה עם הגבר ביחד באותו מעמד. אפילו רש"י כותב בפרשנות שלו, זכר ונקבה ברא אותם. הוא אומר על זה רש"י, כנראה שנברא האדם ללא התייחסות מגדרית, אלא לגוף אדם כאנדרוגינוס שחלקו נקבה וחלקו זכר. ושנכנסו לגן עדן, אז בוצעה הפרדה. וחצי פרק אחרי זה יש כתוצאה סיפור אחר, שהאישה נבראה מהגבר, וכתוצאה מזה היהדות תמצא את הסיפור השני ולא את הסיפור הראשון, למרות שהמפרשים הקלאסיים נותנים גם כן מענה לסיפור הראשון. אנחנו במקום הזה מאמינים בצורה מוחלטת בשוויון בין המינים. על ידי מכהנת כאן חזנית, שמלווה אותי במהלך השבת, במהלך כל התפילות, ונשים מבצעות כאן את כל התפקידים שישנם. נכון שבחברה הישראלית לנו לפעמים קשה, כי כולנו חונכנו בצורה שהאישה היא צריכה להיות למעלה. אז שבאו ותכנו את המבנה הזה, אז אמרו לה אדריכל בית כנסת, אז מה הוא עשה? אמרו לו בית כנסת, אז הוא מיד אמר, אם בית כנסת אז צריך עזרת נשים. אני פעם שאלתי את אחד הרבנים האורתודוקסים, בוא נתחלף. הגברים למעלה והנשים למטה. הוא אמר לי, תגיד, אתה מדבר ברצינות? אמרתי לו, אבל זה גם הפרדה, זו גם חציצה. התורה לא מאמינה בחציצה. בתורה אין חציצה. החציצה היא מעשה ידי אדם, לא בשמיים. וזו אמונת המקום הזה, ככה המקום הזה עובד, ככה הוא מקבל את כל הבריות, וככה הוא מקבל גם אתכם. ברוכים תהיו. אומר משה, ומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים, ברוך שנתן תורה תורה, ברוך שנתן תורה תורה לעמו ישראל בקדושתו. על שלושה דברים, על שלושה דברים, אתם יכולים לנשק את ספר התורה, לא יקרה לכם כלום, זה לא אוכל. העולם עומד על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים, העולם עומד על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. ישמחו השמיים, לילה, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. עירום הים, עירום הים, עירום הים ומלואו, עירום הים, עירום הים, עירום הים ומלואו, עירום הים, עירום הים, עירום
בשבת הזאת, וגם הבנות הולכות לקרוא מפרשת כי תישא. פרשת כי תישא עוסקת בסיפור עגל הזהב, הצורך של אנשים בדבר מוחשי, לראות אמונה במשהו, ואז הסיפור הוא שמשה יורד, ואלוהים אומר לו, יורד למטה, תראה מה קורה למטה, הוא יורד למטה, שובר את הלוחות, ומנתץ את עגל הזהב, ועולה פעם שנייה, והצורך של אנשים באמונה היא למשהו מאוד מאוד מוחשי, וקשה לאנשים לתפוס אמונה בצורה אחרת. אנחנו יכולים להתחיל. הזוגות. אנחנו מנהלים את זה שכל זוג בנות עולים עם זוג ההורים שלהם לכאן, זוג וזוג, והבנות נברך אותם, ואז הם זוג או שלישייה. יעמדו ראשונות אורית בת קרן וירון ואלה בת מיקו ונתני, בכבוד. ברוך אתה מבורך לעולם ועד. מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן צהובים באצבע אלוהים. וירא העם כי בושש משה לרדת מן העם, ויקהל העם על העמוד, ויאמר אל העם, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלינו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. בת נורית וניר ושיר בת אלה ודורון, בכבוד.
אשר באוזני נפשכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי, ויפרקו כל העם את מזמי הזהב, אשר באוזניהם, ויביאו אל אהרון, ויקח מידם, ויצר אותו בחלק, ויעשהו עגל מסכה, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל, אשר העלוך מארץ מצרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. העלייה הבאה, גל בת טלי ונמרוד ונויה בת סיוון וגיא. בכבוד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וירא אהרון ויבן מזבח לפניו, ויקרא אהרון ויאמר, חג לאדוני מחר. וישכימו ממחרת ויעלו עלות ויגישו שלמים, וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לצחק. וידבר אדוני אל משה, לך רד, כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים, סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים. עשו להם עגל מסכה, וישתחוו לו ויזבחו לו, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. הבאה תאיר בת גילה וצורי וקטרין בת מטרוס ואשל. אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר אדוני אל משה, ראיתי את העם הזה ועיני העם כשיערפו, ואתה הניחה לי, ויחל אותי בהם ואכלם, ואעשה אותך לגוי גדול,
ויחל משה את פני אדוני אלוהיו, ויאמר, למה אדוני יחיה לך אותך בעמך, אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? למה יאמרו מצרים לאמור, ברעה הוציאם להרוג אותם בערים, ולכלותם מעל פני האדמה? שוב מחרון אפיך, וינחם על הרעה לעמך. ברוך אתה אדוני מלך העולם, אשר ברת לנו תורת אמת, וחיי עולם אתה בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. הבנות הבאות, עמרי בת מיטל ורן ונופר בת תמי וחברות. ברכות אדוני המבורך. ברוך אתה המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת עליהם בך, ותדבר אליהם. הרבה זרעכם כנוכבי השמיים, וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם, ונחלו לעולם. וילחם אדוני על הרעה, אשר דיבר לעשות לעמו. ויפן וירד משה מן ההר, ושני לוחות העדות בידו, לוחות כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים. והלוחות מעשה אלוהים אליו, והמכתב נכתב אלוהינו חרוט על הלוחות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יובל בת שרית ואלון וליב בת גיתית ואוליבר.
אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וישמע יהושע את כל העם ברעו, ויאמר אל משה כל מלחמה במחנה, ויאמר אין כל ענות גבורה ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. ויהי כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל מעולו, ויחר משה, וישלך מידיו את הפקודה וישבר את הפקודה תחת ההר. ויקח את העגל אשר עשו, וישרוף באש, ויטחן עד אשר דק, ויזר על פני המים, ויך את בני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו סיוון בת מיכל ופיטר זיכרונו לברכה, וקשת בת אריאלה וברק, וגל בת תמר ועמוס וחבי. ברוך אתה מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר משה אל אהרון, מה עשה לך העם הזה? כי הבאת עליו חטאה גדולה. ויאמר אהרון, אל יכער אף אדוני, שאתה ידעת את העם הזה לעבור. ויאמרו לי, עשה לנו נביאים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלינו בארץ מצרים, לא ידענו מהעיר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו נויה בת דבי ועופר, ולי בת ענבר ודורון.
ברכה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ואמר להם לנזהר, להתפרקו ויתנו לי, ואשלחהו באש, ויצא העיר הזה. וירא משה את העם, כי פרעו אהרון בשמצה וקמיהם, ויאספו אליו כל בני לוי. ויעמוד משה ניסה במחנה ויאמר, מי לאדוני אלי, ויאספו אליו כל בני לוי. אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעמדו רוני בת שלומית ויואב, נויה בת נורית קובי. את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שימו איש חרבו על יריחו, עברו ושובו משער לשער המחנה, ויהרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו, ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול מן העם ביום ההוא כ3,000 איש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו אלמוג בת עירית ואיתי ותבל בת טל ותאיר.
מבורך. ברוך ה' המבורך לעולם ועד. ברוך ה' המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויאמר משה, מילאו ידיכם היום לאדוני, כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברכה. ויהי ממחרת, ויאמר משה אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה, ועתה אעלה אל אדוני, אולי יכפרה בעד חטאיכם. וישוב משה אל אדוני ויאמר, אנא חטא העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעבדו לי בת איתית ואוליבר ונועם בת רעיה וגיל. ברכו את אדוני המבורך. ברוך ה' המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ואתה, אם תישא חטאתם, בעין וכנינה מספרך אשר כתבת. ויאמר אדוני משה, מי אשר חטא לי, אמחנו מספרי. ואתה, לך נחה את העם, אל אשר דיברתי לך. הנה מלאכי ילך לפניך, וביום כפיר פקדתי עליך חטאתם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אחרונות חביבות, תעמודנה. לה בת עלדה ויורם, לי בת סמדר וטל, שני בת גלית ויגאל. קדימה.
ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויגוף אדוני את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון. וידבר אדוני אל משה, לך עלה מזה אתה והעם אשר העלית מארץ מצרים אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם יצחק ויעקב לאמור לזרעך אתננה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אלה היו האחרונות, נכון? סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. אנא קומו בבקשה לכבודה של תורה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה על שלושה דברים, על שלושה דברים, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה, ועל גמילות חסדים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. הללו את שם אדוני, כי נשגב שמו לבדו. אוי, הוא ארץ ושמיים, היה נשמות אפך יושבה מן הים, ותחדור מלוכה אל ביתי. אפשר לשבת בבקשה. וגלי בדוח ים,
שומעים? עכשיו שומעים. תודה רבה לרב שי, למשפחות הבנות, לבנות, ליוסי, לכל מי שכאן. באמת בשעה טובה. אני מזמינה את בנות שכבת נחל בתפילה משותפת פה על הרחבה. או לתפילה לשלום חיילי צה"ל. משברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל העומדים על משמר עצמנו. סליחה. אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל העומדים על המשמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם, ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם, עם אויביכם להושיע אתכם. ונאמר אמן. אמן.
השלום בארץ ושמחת עולם ליושביה, ואת אחינו כל בית ישראל, פקדת בכל ארצות פזוריהם. ותוליכם מהרה קוממיות לציון נדחה ולירושלים משכן שמך, ככתוב בתורת משה עבדך. אם יהיה נדחה מקצה השמיים, משם יקבצך אדוני אלוהיך ומשם ייקחך. והביאך אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשתה, ויתירך וירבך מאבותיך, ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך, ולשמור כל דברי תורתך, ושלח לנו מהרה בדוד משיח צדקך, ולגדול בחכה קץ ישועתך. הופע באדר גאון עוזיך על כל יושבי תבל ארצך, ויאמר כל אשר הנשמה באפו, אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה, אמן סלע. תודה לכל המברכים. אנחנו ממשיכים בעוד תפילות ברוכות, ואני מבקשת להזמין את גיתית שטוץ לשאת בשם הורי הבנות את ברכת מי שברך. תודה. מי שברך אמהותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את אלה אבן טוב, ליה אילון, נויה אלון, גל אנגל, רוני ארטמן, אלמוג בן ציון, ליהי בן שבת, נופר דהרי, ליב דישון שטוץ, מור חן, יובל מזרחי, שני סגל, אורי סיטון, נויה סיטון, אביב פלג, עמרי פלג, נועם פליקר, הילה צביון, גל צ'מני, טבע קולום, קטרין שוהם, נויה קלפנר, תאיר רז, שיר שומרון, סיוון שנהב, קשת שני וכנרת שומרון, שעלו היום לתורה לעיני קהל ישראל. יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שתזכנה להיות עולם ומלואו עבור עצמן ועבור יקיריהם, שתדענה להצמיח מתוכן את כל היפה והשלם, שתהיינה עצמאיות ובטוחות בדרכן, שמחות ומלאות סקרנות ועניין, שהיופי הפנימי שבתוכן יתגלה לעין כל, ויהווה מקור משיכה לאחרים אליהם, כן יהי רצון. תודה גיתית, באמת מזל טוב לבנות. אנחנו חוזרים אל הרב שי בברכת הרב. תראו, אנחנו מברכים כל שבת את הבנים ואת הבנות, מיד אחרי שלום עליכם ולפני הקידוש, ואני רוצה לייחל לכל הבנות שעלו כאן. את הברכה הבאה שאנחנו אומרים כל ערב שישי, ישימך אלוהים או ישימכן אלוהים כשרה, רבקה, רחל ולאה. כולכן ביחד, אחותינו אתן, יהיו לאלפי רבבה, כנאמר בספר בראשית. יהיו אשר תהיו ויהיו ברוכות באשר תהיו, ועל כולכם תרשרה ברכת הכהנים מעתה ועד עולם, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליכן, וישם עליכן שלום מעתה ועד עולם, אמן ואמן. תקופה מיוחדת זו, שנייה רגע, נגיד. במסגרת שיעורי תרבות ישראל ומורשתו, למדו הילדים על ברכת כהנים, או בשמה האחר, הברכה המשולשת. למדנו על מאפייני הברכה ועמדנו על תוכנה. כעת נקרין שיר המבוסס על ברכת הכהנים, שעל פי המסורת מברכים ההורים את ילדיהם בערב שבת. ההורים המעוניינים לברך, תלמידים יכולים לגשת להורים ויברכו, לשים להם ידיים, ולברך כרצונם מה שהם רוצים. אז אנחנו עכשיו מזמינים את הילדים לגשת להורים בברכה. אנחנו נמשיך עוד קצת. אני מזמינה את הבנים לשאת ברכה לבנות. הם כתבו ומברכים. בבקשה, כפיים לבנים.
הנחל שלנו. נראה שרק אתמול נכנסנו לכיתה א' והזמן חלף לו ביעף. לכן, לקראת פרידתנו מכם, אנו רוצים לברך אתכם. אתן, רכלניות, כל הזמן מספרות סודות, מסתכלות בראי איך אתן נראות, עסוקות בלצייר וכל הזמן מקשקשות. אומרים עלינו שאנחנו גרועים, אבל איזה בלגנים אתן עושות בשיעורים. כמה סודות וריחולים, כמה פתקים וצוות בטיפקסים. ויש בכם גם דברים טובים. מילדות הפכתם לנערות, בוגרות יפות וחכמות. אתן ברוכות כישרונות, עובדות שרות ומצרות. למרות כל ההפרעות, אתן אותנו משמחות ומצחיקות. הרבה כוח ומוטיבציה נותנות. להרגיע אותנו ילדות. ידעתם תמיד לקבל ילדים חדשים, עם הרבה עזרה, הכלה וחיוכים. ידעתם תמיד לקבל את השונות, ללא ביקורת, עם הרבה שמחה ובשיפור. אנו מאחלים לכם שעם הכניסה לחטיבה תצליחו בלימודים ובחיי המשפחה, הרבה אושר ובריאות והגשמת כל החלומות, מאיתנו בני שכבת נחל. רבה על הברכה המקורית והמשעשעת, קצת מורידה לנו מקדושת התחושות הקדושות וכל מה שיש פה. אני מזמינה את כל השכבה המקסימה שלנו לשיר משותף. בואו לכאן בבקשה. תודה רבה לילדים המקסימים. אני מזמין כרגע את הבנים להדלקת נרות, 13 נרות. לאחר שהבנות ציינו את טקס המעבר שלהן
בקריאה מהתורה, מוזמנים בני נחל לציין את טקס המעבר שלהם בהדלקת 13 נרות, כל נר מסמל ברכה לערך אחר בחיינו. את הנרות אגב, הילדים בחרו. לאהבת המדינה. בתקווה שהמנהיגים שלנו יובילו אותנו לדרך טובה ובטוחה, ואנחנו נתרום למדינה במידת סיפורה המיוחד. נר למשפחה. תודה למשפחה שגידלה אותנו בבטחה ובאהבה, שנדע להשיב אהבה, להכיר את המאמצים והדאגה לכל צרכינו, שנתרום למשפחה מיכולתנו, בזמננו ובתשומת ליבנו. נר הנעורים. הנעורים, כך אומרים, היא תקופה נהדרת, שנדע ליהנות ממנה, שנתחזק ונלמד להתמודד עם אתגרים, שנשמור ונזהר מסכנות ומפיתויים, וננהג באחריות ובבגרות. נר לבריאות. בריאות טובה היא הדבר החשוב ביותר. אנו מאחלים לכל מי שסובב אותנו ולעצמנו שנזכה לחיים טובים ולאריכות ימים. שנהיה מודעים למה שביכולתנו לעשות ולא נשכח את האחריות שיש לנו כלפי גופנו ואיכות חיינו. נר לאהבה. אנו מאחלים לעצמנו לחוות אהבה, להעניק אותה ולחוש אותה. לאהוב משפחה, את האדם, את הטבע ואת החיים. אהבה נותנת כוח ומחזקת אותנו. נר לתחושת השייכות והגיבוש. אנו מקווים שגם בהמשך דרכנו נרגיש ונטפח את תחושות השייכות והגיבוש שליוו אותנו, ושתחושות אלו יטעו בנו ביטחון וגאווה. נר ללימודים. שנצליח בלימודים בבית הספר ובכלל. שנלמד מניסיון חיינו, שנדע לחשוב, לחקור, לנתח, לאסוף את הנתונים ולבחור באסטרטגיה נכונה. שנהנה תמיד ללמוד ושנבין את החומר הנלמד. נר ליושר. יושר ואמינות הן תכונות חשובות מאוד בחיים של היחיד ושל החברה. שננהג ביושר כחברים וכאזרחים במדינה, שנבחר ללכת בדרך הישר ונבדיל בין טוב לרע ובין המותר לעשות, שהאמת תצא תמיד לאור ונפעל למענה. נר לקבלת האחר. החברה שלנו מורכבת מאנשים שונים במינם, בדתם, בזהותם ובמרם, שנדע לקבל כל אחד ולכבדו, גם אם הוא שונה מאיתנו, ולאפשר לו לפעול על פי מצפונו, באופן שישתלב בחברה ולא יפגע באחר. נר להצלחה ולהתמודדות. אנו מאחלים לעצמנו שנצליח בכל תחום אליו נשאף, שנצליח בלימודים ובין החברים, במיוחד בפתחה של תקופה כה מבלבלת. אנו מקווים שנצליח תמיד לעשות את הדבר הנכון, ואם לא,
שיהיו לנו הכוחות להתמודד עם התוצאות ושנלמד מכך לעתיד. נר עזרה לזולת. חוזקה של חברה מתוקנת הוא בכך שבני האדם מסייעים ומסתייעים זה לזה. אנו מקווים שנדע לפעול בשיתוף פעולה ונעזור לחברינו כאשר אנו חשים שהם זקוקים לכך, ושנעשה זאת מתוך רצון אמיתי לעזור גם בלא תמורה. נר לאחריות. אנו מאחלים לעצמנו שנדע להיות אחראים על מעשינו הטובים יותר והטובים פחות. האחריות מחייבת אותנו לעזור ולעמוד במטלות העומדות בפנינו. נר לחברות. האדם הוא יצור חברתי וזקוק לחיי חברה. אנו מקווים שנזכה להיות בחיי חברה עשירים ומגוונים, שיהיו בהם שמחה ושותפות, שנדע לפתח ולטפח קשרים חברתיים ושנהיה טובים זה לזה. אנחנו מזמינים את בנות השכבה לריקוד, קצת להרים כאן את האווירה. לכן אנחנו מזמינים אותך. חן שם עם הילדה, תודה רבה. מזמין את בנות השכבה לשאת ברכה לבנים.
היקרים, תמו להם ימי ילדות, והנה נכנסתם עתה לתקופת הבגרות. הפכתם ילדים לבוגרים, ומעגל בחיים אתם סוגרים. אחריות רבה ניצבת לפניכם, ושבורא עולם יאיר פניכם. דעו מה למעלה מכם, וכך יתגשמו כל משאלות לבכם. וגם אם אתם חושבים שאתם המילה חזק, אל תשכחו לשלוט במשחק. אבל אל תגידי בהתחלה כי לא שמענו. וגם אם אתם חושבים שאתם המילה חזק, אל תשכחו משלטות במשחק. אבל אל תפחדו, כי אנחנו גם כתף להישען עליה בעת צרה, תלוי מי מבקש עזרה. לא כמו לנו, לכם נתנו עוד שנה, להתבגר וגם לשנות קצת את התמונה, להשתנות ולוותר על השטויות. אך אנו בטוחות שכולכם תגדלו לגברים בלי בעיות. מאחלות בנות שכבת נחל. תודה רבה לבנות. אנחנו ממשיכים ואני מזמינה את אפרת סבג, אמא של סתיו, לברך בשם ההורים. מתבגרים יקרים, כאשר האל ברא את העולם, הוא יצר דבר מה במקום שקודם לכן לא היה בו כלום. בעזרת אותם חומרים מוכרים, אדמה, רוח, אש ומים, האל יוצר כל 24 שעות בריאה חדשה. אם נדמה לכם שאתם צופים באותה הצגה שוב ושוב, 7 ימים בשבוע, אתם משוגעים. כל בוקר אנחנו מתעוררים לדבר מה שמעולם לא היה ולא ישוב. ב-12 שנות ילדותכם, ועדיין, זכיתם במשפחותיכם למסירות, לדאגה ולהתעניינות. בבית שמענו את כל בחייכם הראשון ושמחנו בו. גילינו את תגובותיכם הראשונות למראה ולצלילים וצהלנו להתפתחותכם. נתנו לכם יד תומכת כשצעדתם את צעדיכם הראשונים וחייכנו במלוא הפה. הובלנו אתכם אל גן הילדים, גאים בכם. שמענו אתכם קוראים שלום כיתה א' ורבינו נחת מלוא החופנים. מאז ליווינו אתכם צעד אחר צעד ועלינו עמכם מכיתה לכיתה והתקדמנו איתכם שלב אחר שלב. גיל 12-13 מסמל את קבלת האחריות ואת ההצטרפות לקהילה במקומות שונים ובחברות שונות. התקדמו בתהליך ההתבגרות וההשתנות שלכם. קחו חלק במעגל הידידות, שתפו פעולה ביניכם, ובעיקר דעו להכיר ולקבל את עצמכם. תנו לכישרונותיכם ולחולשותיכם ביטוי, והאמינו בכוחכם וביכולתכם לשנות ולהשתנות ולהגיע למיצוי. וכמו בכל תהליך, קחו את הזמן ותהיו בו. זה לוקח זמן. כל התנסות בדרך היא חשובה ומשמעותית. ייצרו מדי פעם והקשיבו לעצמכם. היו מעורבים במשפחותיכם ובקהילותיכם, והיו לבוגרים. אנחנו אוהבים אתכם, ההורים. הבנות, גל צ'לני על סקסופון, הילה ציוויון על הפסנתר, ינעימו את זמננו ביצירה אבינו מלכנו.
מזמינה את מרגלית, מנהלת בית הספר, לברך את בני ובנות השכבה לרגל שמחתכם. יש אנשים שפוגשים מקומות. יש מקומות שפוגשים אנשים. מקומות ואנשים יוצרים הוויה. ילדי ו', הורים יקרים. מסע חיינו אסוף ועטוף ברגעים אשר רק במבט לאחור אנו לומדים להוקיר אותם ולהתגעגע אליהם. ברגע כזה אנו נמצאים כעת. רגע בו יש ציון דרך לגיל, לבגרות, לתובנה, לתמימות. רגע בו חברות ושותפות, בדידות ויחד, יחיד וקבוצה. רגע בו כל אלה חוברים יחד לכדי אלבום אחד. אלבום תמונות. קווים במסע של זמן מלידה ועד כה. מסע זמן שמלווה על ידי הורים, אחים, משפחה קרובה ורחוקה, אלבום משפחתי. האלבום הזה, ילדים, עליו עבדתם כל כך בשקידה וברצינות. האלבום הזה מכיל לא רק תמונות, אלא גם מילים שחברו למשפטים ויצרו סיפור שהדמויות בו הן אהובות עד מאוד. בסיפור הזה יש זמן, יש מקום ויש דמות מרכזית. כל אחד ואחת מכם היא דמות מרכזית בתבנית הסיפורית שאתם במו ידיכם כתבתם ושזרתם למקבץ אחד, לאלבום. אני שוזרת לכם מילים, שזירה אשר רקמתי מהתבוננות בכם, בירידתכם מההסעה, בשיח מתחנות האוטובוסים דרך פינת החי אל מרחב בית הספר. שיח אשר לא פעם כששמעתי אתכם מדברים, חייכתי לעצמי על התום והרצינות בה סיפרתם סיפור לחבר. היום, איתכם במעמד הזה, אני כמעט וסוגרת 3 שנים, גדלתם וצמחתם מכיתה ד' עת פגשתי בכם לראשונה, והנה אתם אוטוטו נפרדים. אבל רגע לפני אתם כאן נרגשים ונאהבים עד מאוד. דנית ויוסי יקרים לי מאוד. יצאתם למסע עם הילדים האלה, מסע שהחל לפני שנה. ראו הרגע הזה כיצד שעות של שיחות מתמשכות, שעות של עבודה על דרשה, שעות של אהבה וגם כאב, חברו להם יחד עבורכם, כאן ועכשיו. עשיתם את הדרך האחד עם השנייה, יד ביד, וצלחתם לדרך הזו. שאי ברכה דנית יקרה על הכוחות שידעת לאסוף בעבור רגעים רבים במסע הזה. תבורכי על האהבה שלך לילדים האלה שהעמידו לך אתגרים ויכולת להם. בזכות הרצון העז שלך שיצליחו ושיהיו מאושרים. יוסי יקר, אני יודעת מה הכוחות שנדרשו לך להיות כאן במעמד הזה. גדולתך יקירי היא בקבלת השונה והאחר, עוצמתך באהבת האדם באשר הוא אדם, ומבלי להישמע מתנשאת, אני גאה בך דנית, עד מאוד. הורים יקרים, אני מברכת אתכם ומאחלת לכם רגעי נחת רבים עם ילדיכם היקרים. אני מאחלת לילדיכם שידעו להעניק לכם רגעים שזורים באהבה ללא תנאי, ואין לי ספק שזו האהבה שיקבלו מכם ומקבלים מכם כל הזמן. תודה לצוות בית הספר שלקח חלק בהכנה ובעזרה בקיום הרגע הזה.
חוזקו של בית ספר מעגנים הוא באהבת תלמידיו, אחד אחד ובאין מבדיל. מי ייתן וחוזקה זו תישמר ואף תגדל. ברוכים תהיו ילדים בהיותכם, מבורכים באורכם, ואתם הורים מבורכים בילדיכם. תודה רבה בשם כולנו למרגלית על המילים החמות. תקופה מיוחדת זו שהילדים בעיצומה מתאפיינת בעליות ומורדות, רגעי שמחה ורגעים פחות שמחים, התבגרות פיזית ונפשית והכנה לכניסה לעולמם של הבוגרים. תקופה של התחלות חדשות, תקופה של תקווה גדולה. וכעת לפני האלבומים אנחנו נשיר את התקווה. והערננו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך. והערננו בתורתך, ודבק ליבנו במצוותיך.